לא, הוא ידע הכל, הרי הוא באמת ידע הכל, והכל מהקריאה. לא, בכלל הוא... תגידי, את פתחת יחד איתו את החברה פיתוח מדבר, בערבון מוגבל? לא, אני בכלל לא ידעתי שום דבר. אה, לא יודעת? בכלל לא. הוא עשה, אני לא יודעת מה אני... זה גם לא עניין אותי, כל הדברים האלה לא עניינו אותי. אבל הרגשת שאת לא תהיה כמו הגיבורות בספרים שלא נותנות לאומנים לבטא את עצמם. זה כן. זה אני כל הזמן נזכרתי, אני קראתי המון תמיד. ועל אומנים, על ציירים, שהאישה לא זה והאישה פה לא... לא נתנה הרבה דברים. בחטתי, זה שזה לא מעניין אותי וזה לא אכפת לי, זה לא משנה, אבל לא זה חשוב. אז למה שאני לא אוותר? זאת אומרת, תראה, אותו הדבר היה עם ה... הוא רצה הרי לבוא ל... לצאת ל... לחווה. לחווה. זה היה חלום שלו. ואני, זה לא בשבילי היה כמובן הדבר הזה. אני לא רציתי לחיות בחווה ולא רציתי את הדברים האלה. אבל ידעתי שלא זה חשוב. והחלטתי... ותמיד, אני הסתכלתי עליו, כי הוא היה, גם, הוא גם היה אדם יוצא מן הכלל, כי על יוצא מן הכלל, לא כמו כל הבעלים של החברות שלי. ותמיד, ואני קראתי הרי המון, המון קראתי, ותמיד קראתי על נשים של האומנים שהם סבלו, כי הם לא רצו את זה, אבל הם נתנו לבעל לעשות מה שהוא רוצה, כן, או לא נתנו לו. זאת אומרת, היו כל מיני בעיות. ואז אני החלטתי, זה שזה לא מעניין אותי, זה שזה לא אכפת, פתאום הוא רוצה לבנות בית, הרי הוא בכלל אגרונום, הוא לא מהנדס, הוא שום דבר. מה פתאום הוא יודע לתכנן בית? אבל עכשיו שהוא רוצה, אני אתן לו. כן? לא שאני אתן לו, אני לא אתן לו. אני לא אעמוד בדרכו. לא, אני לא אגיד לו שום דבר, כן? אני לא מבינה בזה כלום. והוא רוצה, אז שיעשה מה שהוא רוצה. זאת אומרת, אם לבן אדם יש את הרעיונות או משהו כזה, או איתונג, או הרי אף אחד לא יודע מה זה איתונג, הוא היחידי בארץ שהתחיל לבנות עם איתונג. אז חשבתי, ואני לא ידעתי גם כן, וחשבתי, טוב, הוא רוצה שיהיה. זאת אומרת, העניין הוא, כי אני חושבת שהנקודה העיקרית פה, שבכלל לא היה אכפת לי שום דבר. זאת אומרת, לא היה לי חלום שיהיה לי בית עם גינה וזה וזה. לא היו לי חלומות. רציתי נוחיות. רציתי, אז אפילו המשרד החקלאות הזה, שהיה קטן, וגרנו שם עם ילד, עם אייל, כן, שגרנו שם, והכל, זה לא היה קשה לי, לא היה לי חלום של בית. או גינה, או דברים, לא היו לי חלומות כאלה, זה בכלל לא... אני הייתי צריכה שיהיה לי חשמל ומים. זה מה שהייתי צריכה. וכשבאה אליי חברה מתל אביב, ולקחה לי את המים של אייל, זאת אומרת, הרי לא חסכנו, הרי כל יום שני וחמישי לא היו מים. אני חשבתי שאני ארוג אותה, כן? כי הייתי צריכה מים. אז זה אני כעסתי, כן? שהייתי צריכה מים לילד שלי שהוא היה מתלכלך, הוא היה זה שהייתי צריכה לרחוץ אותו. והיא הלכה והתקלחה כדי להיפגש עם איזה בחור. אחר כך התחרטתי כי הבנתי שבשבילה זה היה הכי חשוב. אבל היא באה מתל אביב להיות אצלי, כי אז בבאר שבע היו בחורים, המון רווקים. אז מי רצה להתחתן לי, אני יודעת מה. אז בסדר גמור, אמרתי לה, בואי אליי לבאר שבע, תגורי אצלי. וכל הדירה, זה היה הרי משרד בכלל של בודה, של משרד החקלאות. הכל היה 25 מטר מרובעים. את תופסת כל הדירה הזו, שזה היה משרד. למשרד זה כנראה מספיק. אבל פה גרנו... בודה ואני, אייל, שנולד, ועוד אורחים היו ישנים אצלנו. אני לא מבינה איך אני עשיתי את זה.
והדבר היחידי שהיה אכפת לי שלא יבזבזו לי מים, כי מים זה הייתה בעיה.